בעד, 62, נגד, 55, נמנעו 2. הצעת חוק-יסוד: ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי, אושרה כנדרש בשלוש קריאות. נא להוציא הסדרנים את כל נציגי הרשימה המשותפת. נא להוציא את כולם. חבר הכנסת זחאלקה גם כן הביע את מחאתו, כולם ראו, עכשיו אתה יכול לצאת מן האולם. אני הזכרתי אפילו את השם של חבר הכנסת זחאלקה.